אנחנו עוברים עכשיו לשידור. לסיום, נתקו את הקו, או הקישו על 99 להקלטת כותרת. שלום וברכה, אני יושבים פה עם אנשים תמיד חכמים, מקובלים, ונדבר קצת בפרשת תצווה, ועוד כמה דברים צדדים לפני שאנחנו נכנסים לבעיל הבגדים אשר יעשו. רואים שביגוד, התלבושת זה משהו. רואים, אי אפשר לזלזל בתלבושת. כתוב, שמעתי מרב ניסן, אדמו"ר מקרצ'ניף ירושלים, אמר שכתוב, המדרש אומר בפרשת וישלח, אני חושב, הוא הראה לי את זה משהו, מדרש תנחומה, שהבן של המלך, של הנער, של הצדיק, לא יודע משהו, הוא הראה לי איזה מדרש שמתלבש מהבגדים של אבא שלו, מקבל את הכוח של אבא שלו. אז לא לזלזל בבגדים, אם זה שזה לא העיקר, זה התפל, אבל התפל זה גם משהו. אז פה גם כן רואים בבגדי כהונה שדווקא זה לקדשו לכהנולי, ואלה הבגדים ועשו בגדי קודש, הבגדים האלה, יש בזה קדושה. ולערוב ולחבוד ולתפארת, וזה עושה לקדשו לקראנו לי, זה מכניס אותם בקדושה. בלי הבגדים האלה, הבגדים לפעמים נותן את הכוחות. יש על זה משהו ידוע, כבר לא מדבר על בגדי נשים, שזה מעיקר הדין, צניות, אבל גם בגדי גברים, שזה, אפשר להגיד שזה תפל, אבל גם על זה כתוב שלא שינו את לבושם והכל, אני רוצה להיכנס לזה. ויש איזה וורט מאחד אדמו"רי בלז, אולי רב שמעון בלז, זכרונו לברכה, שאמר, כתוב שם, וישמע כנעני. כתוב שזה היה עמלק. למה כתוב וישמע כנעני? כי הם התלבשו, הם היה להם שכל. עמלק זה חכם להרע. אז הם דיברו, הם התלבשו כמו כנענים, ודיברו כמו עמלקים. ואז אמרו, עם ישראל יבקש על ה... הם לא ידעו מה לבקש, כי הם מדברים לבושם כעמלקים, ולבושם כעמלקים, כי הם היו עמלקים, והדיבור זה כנענית, לא ידעו מה לבקש, ואז לא יצליחו עם התפילה, כי ידוע על הכוח התפילה שיש לעם ישראל. אז העם ישראל ראה את הבעיה, אמרו את העם הזה, אתה יודע, אני לא יודע איזה עם זה, אמרו את העם הזה וניצחו. אז שואל, למה היו צריכים להתלבש גם כן כמו הכנענים? ואז עם ישראל היה מבקש כנענים, דיבור כנעני, השפה והלבוש, וזה לא כנעני, ואז הם לא ינצחו. אומר, אם הוא מתלבש ככנעני, הוא כבר כנעני. ויש איזה וורט של... זה בדיחה על חודש אדר, אחד מהאדמו"רי בריסק, לא יודע, רב חיים מבריסק או בריסק קרוב, אמר, הם לא אהבו כל כך את החסידים, אז זה בדיחה על החסידים. אמר שאי אפשר להתחפש לאדמו"ר, כי אז הוא אדמו"ר. אבל פה בכל מקרה רואים, הבגדים זה דבר חשוב מאוד. עכשיו, אז אני, לפני שנדבר פה, נדבר על כמה דברים שצריך לדבר על זה. זה גם כן בייעוץ נישואין והכל, שדברים שמצטטים את מאמר חז"ל, שאישה אינה מקבלת פיוס. אז למה כתוב בחז"ל? כי האדם עשוי מבשר, זה רך. האישה עשויה מעצם. אז היא קשה, רואים שנשים קשות. אישה אחת מאלף לא מצאתי. אז אמרתי אבל שזה לא הכוונה שבאמת אישה לפייס אישה. הכוונה שברגע שנכנס לג'וק, אין מה לעשות. רואים את זה הרבה, ברגע שנימה סבל בעיני אישה, שזה ברוב המקרים על ידי מסיתים ומדיחים, שלפעמים זה חברות בהרבה מקרים, ולפעמים זה ההורים, והשם ישמו, ברגע שנכנס לג'וק חבל על הזמן. הגבר כן, כי זה בנוי על שכל, אבל האישה זה רגש וזה, אז מה שהגבר צריך לנסות לא להגיע לדבר כזה. כי ברגע שהוא נמאס בעיניה, כבר אין מה לעשות, יש בזה הרבה ניסיון, השם ישמו, אז זה דבר שצריך לדעת, הגבר צריך תמיד לחפש, כי דיברנו על זה שהאישה אין לה בהדה, אין לה בחירה. בפרט אשתו של הגבר שזכה עזר לא זכה כנגדו, אז הכנגדו זה לפעמים לא בבחירתה. זה האישה של הגבר, אבל האישה באופן כללי גם, רואים בתורה גם כן בענייני מלחמות או כדומה, שהיו מקילים עם אישה, נשים לא היו הורגים תמיד, רק המלאכים, והשבע אומות שלא תחיה כל נשמה, אז גם כן היו נותנים להם, גם לגברים, היו נותנים להם אופציה, מי שרוצה לפנות את המקום, זה לא היו הורגים. זה רק המלאכים שאין שום אופציה. רק אם הוא מתגייר והוא גר צדק.
אבל הכנענים היו נתנים להם אופציה לפנות. אבל אם לא רוצים, אז לא תחיה כל נשמה כולל אישה. אבל זה רק המלאקים וכנענים. אבל בדרך כלל, סתם ככה, אז במלחמות את האנשים לא היו הורגים. כי התורה יודעת, השם יודע, היצרן יודע, שהאישה לא כל כך בשליטתה, נשים דתן קלות, ואין להם כל כך בחירה, כמו שציטטנו מהירקות שמוני, שאומר, כתוב, וסעדו ליבכם, מגיד שאין יצר רע שולט במלאכים, ואין להם רק לב אחד, יצר טוב. אז למה אומר כתוב, וחנה מדברת על ליבה, גם כן אין לה רק לב אחד, אומר, גם נשים אין להם רק לב אחד, רק יצר רע, אין להם יצר טוב, אין להם כל כך בחירה, ולכן לא חייבו אותם במצוות עשה שהזמן גרמה, כי אי אפשר להכביד עליהם. ולכן אנחנו צריכים לדון את הנשים לקו זכות תמיד, בפרט אשתו של הבן אדם, וגם אנשים באופן כללי שהם לא כל כך אשמים. וגם רואים את זה רק במעשה מדיין, גם כי רואים, או שרבן אומר להם, החייתם כל נקבה, אינה היו לבני ישראל בדבר בילם, וצועק עליהם, מה למה לא צועק עליהם? כי הם לכאורה הם עשו בשכל, הם יודעים שבדרך כלל במלחמות זאת ההלכה. אבל משה רבנו אומר, הרי סברה דאורייתא, הייתם צריכים להבין עניין. הרי פה הם הבעיה. לא משנה, יש בחירה, אין בחירה. הם החטיאו, אז צריכים להרוג אותם. וכעס עליהם, למה שלא הבינו את זה מעצמם? דור דיה, סברה דאורייתא, היו צריכים להבין מעצמם. אבל בכל מקרה, בדרך כלל יש דבר כזה, מה שקשור אלינו לדון נשים לקו זכות, כי בדרך כלל זה התיקון שלנו. אז אישה אינה מקבלת פיוס, הרב משיני וגם אמר, שאם האישה נמסה בעיני בעלה, יש מה לעשות. אבל אם הגבר נמס בעיני האישה, אין מה לעשות. ולמעשה המקור זה הגמרא הזאת, שאישה אינה מקבלת פיוס, אבל יש הרבה שחושבים באמת שאי אפשר לפייס אישה. הכוונה ברגע ששמה X. ברגע שהוא נמס בעיני שמה X, אין מה לעשות, וצריך לדעת שזה בידי שמיים, ולא ללכת בכוח ולהמשיך הלאה. כמו שידוע מהרב רב זושה, אשר היה צדיק, הצדיקים באמת יודעים שאסור להתגרש, וכתוב בזיווג ראשון, צריך לסבול ולסבול ולא להתגרש, כי זה הזיווג, אבל זה הכל קשור שהוא לא ייזום את הגירושין. אבל ברגע שהיא רוצה, אז צדיקים לא יהיו עושים מה את רוצה, בסדר. במה ארכת הימים לא עברתי על דברי חבריי, מה אתה רוצה? וככה היה סיפור מהרב רב זושה, שאשתו אמרה לו, פעם אני רוצה להתגרש. באמת היא היה קשה לחיות עם בן אדם שלא מלמד, היא לא הייתה בדרגה הזו, והוא לא ניסה, הוא לא ניסה להתנגד. אמר, בסדר, את רוצה, בסדר. יש עוד כאלה סיפורים, ואז היא הלכה לרב של, הרב שם, הרב של הניפולה, ואמרה, בסדר, נלך לרב הזה. אז הרב אמר, תבואו מחר. מחר, והם הלכו בינתיים בבית לישון, בבוקר היא רואה הקרית של הרב רב זושה רטובה, זה רטובה מדמעות. היא שאלת אותו מה? אומר, את יודעת שהולכים להתגרש והמזבח בוכה. זה הדמעות של המזבח. ואז היא שמעה את זה והיא אמרה לו, לא, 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 לא. אז אני לא יודע אם זה באמת היה דמעות של המזבח, או שהוא רצה להציג לה את זה ככה, שהוא הוריד דמעות שהמזבח לא יבכה. אבל בכל מקרה, זה מה שפעל. עכשיו, עוד משהו. זה דבר שזה לא נעים לדבר, אבל אני כל כך הרבה שומע את זה, השם ישמור, אתה ברוך השם בן תורה וגדול בנגלה ונסתר קודש קודשים, אבל לצערנו הרב מצטעמים ברחוב, ועכשיו היה שובבים תת, לא רוצה להגיד, להשתמש בניבול פה, איך שהם קוראים לברית קודש, איזה שם נתנו לזה, השם ישמור. וזה האמת היא שזה עוד וב, כתוב בקבלה שזה כמו עוד וב, וזה עוד וב, זה היסוד, והם קוראים לזה משהו אחר, וזה השם ישמור לקחת את הדבר הכי קדוש, וזה העברית ששמו בזה תומה בכוונה לאחיס, נתנו שימות של לטמא את הכל, השם ישמור ויציל, וגם קוראים לדברים שאדם עושה עם אשתו, שזה מי שעושה את זה בקדושה, זה הייחודים הכי גדולים, קוראים לזה גם כן בשמות האלה, שבתורה השמות האלה זה רק על דברים אסורים, שזה לא כדת משה וישראל, זה נקרא זנות וזה, אבל שאדם עם האישה זה נקרא מצווה, וזה הייחודים, הקדושה הכי גדולים, בונים את כל המשיח עם זה, מביאים את המשיח עם זה. אבל זה הכוונה להכיס שאלה המייסדים של העברית והכל, שהיה להם כוונה לעשות שמות דווקא והכל השם ישמור. אמרתי שצריך לדעת
צריך לדעת למחות על זה, כי לפעמים גם אנשים דתיים, ולפעמים אפילו חרדים, שלא בכוונה משתמשים בשמות האלה, וזה השם ישמור ויציל. אני חושב שהבנת על מה דיברתי בראשי פרקים בצניעות. עוד דבר, שזה אני ישיר לפעם אחר, על הדרך הלימוד רציתי לדבר קצת, אבל עוד משהו רציתי להגיד על... לדבר איזה שני דברים שאני כבר לא זוכר מה. אוקיי, בסדר. אנחנו בינתיים נמשיך. כותבת התורה, ואילה בגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומי לקסונת תשבץ, מסנפת, מה זה קסונת תשבץ? זה היה קטונת כזה שהיה לזה כמו משבצות כאלה, מסנפת ואבנת. חסידי, כובע וחגורה וזה. ועשו בגדי קודש לארון אחיך לבניו לכהנון. אז רש"י אומר, מה זה חושן? תכשיט כנגד הלב. מה רש"י רוצה להגיד? קודם כל, פה כתוב רק 6 בגדים. אנחנו יודעים שהכהן הגדול הלך עם 8 בגדים. אז אומר הבלטורים, חסר פה, מה חסר פה? מכנסיים וציץ. אומר, ולא הזכיר מכנסיים, לפי שנאמר, לכבוד ולתפארת. המכנסיים זה לא לכבוד ולתפארת, זה בגלל הצניעות. כי באמת פעם לא היה נהוג ללכת מכנסיים, אתה יודע מזה? פעם היו הולכים גלימה, לא הגבר, לא האישה, אף אחד לא הולך מכנסיים. גלימה, לכן כתוב, אתה יודע, פעם היו ישנים בלילה בלי כלום, תחת השמיכה. וכתוב שהוא קם בבוקר שלא יהיה שנייה בלי כלום, כי אף על פי שאף אחד לא רואה, אבל השם רואה, זה לא יפה. גם הגבר, זה אני כבר לא מדבר האישה, אז שישים את הגלימה מהראש ככה, ואז שקם, אז זה אוטומטי נופל על כל הגוף. אז פעם לא היו נהוג, פעם לא היו נהוג ללכת מכנסיים, אבל בבית המקדש הכהנים, בגלל הקדושה, שלא יהיה שהוא עולה את המדרגות שם וזה, שלא יהיה, שמתי שהוא עולה, רואים את הזה, אז כן היה צריך, מכנסיים, אבל בכל מקרה אומר אבל הטורים, זה לא קשור לכבוד או לתפארת, ולכן, אז לא מזכיר מכנסיים, וגם הוא אומר לא הזכיר ציץ, שלא היה מבגד. פה מדבר על הבגדים. ציץ זה לא קשור לבגד, זה דבר קדושה שהיה לזה כוח גדול, וראו כל עמי הארץ והכל, כל העניינים, זה לא קשור לבגדים, זה לא נקרא בגד. אז רש"י אומר, חושן זה תכשיט כנגד הלב. מה רש"י רוצה להגיד עם זה? שלכאורה יש מצב להגיד שחושן זה דבר שלא היה קיים בעולם דבר כזה. זה רק ספציפי פה שם חדש בעברית. אין דבר כזה. שם חדש בעברית חושן, שזה באמת קשור רק לבגדי כהונה. רק לכהן הגדול שהיה צריך ללכת עם חושן. חושן דרך אגב, אותיות נחש. נחש בגמטריה שטן, ובגמטריה משיח. כי זה לעומת זה שהמשיח, הוא יחסל את השטן ואת הנחש הקדמוני. אז החושן באמת היה פה את הקדושה שזה היה נגד הדבר הזה. בכל מקרה היה מצב להגיד, שהחושן זה לא היה בעולם דבר כזה, זה שם חדש בעברית, זה דבר חדש, זה דבר שלא היה קיים, זה עשו איזה מיוחד לכהן הגדול, יש בזה סודות, והתורה נתנה לזה שם חושן. אז לכן רש"י אומר לא ככה, תכשיט כנגד הלב. זה כן כנראה שזה תכשיט, שזה כן היה קיים בעולם, משהו דומה תכשיט כזה שהיה נקרא חושן. אבל פה העלו איזה לקדושה, ועשו מזה את הדברים הגדולים שהיה בחושן, האורים והתומים והכל. תכשיט כנגד הלב. דבר דומה גם כן בפרשה לפני זה, פרשת תרומה, העניין של התחש. אורות חשים. כתוב, התחש, זה היה כן ססגונה, אומר אבל התרומה, היה לזה הרבה גוונים, וזה בסס, והוא מתפאר בגווני שלו, כי זה כל הזה שהאדם יש לו הרבה גוונים, וזה כל הגאווה שיש לו את הכל. אז כתוב גם כן שהתחש לא היה אלא לשעה. זה היה בריאה מיוחדת לצורך המשכן. לא היה חיה כזו אף פעם ולא יהיה, זה ממש משהו מוזר. זה היה חיה מיוחדת שנבראת ממש לצורך המשכן, כדי שיהיה אורות חשים שיש בזה העניינים הגדולים, שהמשכן היה צריך לכלול את הכל. המשכן היה צריך לספק לכל אחד, מתי שהיה בית המקדש, אז כל אחד, הרי גם ביהדות עבודת השם הרבה דרכים למקום, אבל כל אחד היה מקבל את הסיפוק שלו בבית המקדש. וככה גם הצדיק שהוא כמו בית המקדש, קשה מיטה צדיקים יותר משרפת בית אלוקנו, הצדיק, צדיק הדור, הוא צריך לתת לכל אחד. איש אשר רוח בו שיכול ללכת, להלוך נגד רוחו של כל אחד ואחד. אז גם התחש, זה העניין של התחש,
אז בכל מקרה, העניין של התחש, אומרים, אני חושב, הרב רבי של מקרקה, איך רשי וחזל יודעים שהתחש לא היה רק לשעה, איך יודעים? התרגום אומר ססגונה, שסס הוא מתפאר בגוונים שלו. אז לאחורה, אם זה באמת היה חיה שהיה כל הזמן, ובלשון הקודש זה נקרא תחש, ובארמית היה נקרא ססגונה, אז מי אומר שזה הכוונה שסס הוא מתפאר בגוונים שלו? אולי התחש בארמית נקרא ססגונה. מי אומר שזה קשור שסס הוא מתפאר בגוונים שלו? לכן אומר לא, מכאן ראיה שלא, התחש לא היה, התחש רק היה דבר מיוחד, ולא היה לזה בארמית שם. אז למה התרגום אומר ססגונה? שיגיד תחש, אלא מה הוא רוצה להגיד מה זה תחש? שסס הוא מתפאר בגוונים שלו. ואפוד, מה זה אפוד? רש"י לא מתבייש להגיד לא שמעתי, ולא מצאתי בברייתא פירוש תבניתו. וליבי אומר לי, מה זה ליבי אומר לי? אתה מכיר את זה, שהיה סיפור שיראו לו מן השמיים את זה. אתה יודע מזה? בדיוק עברה איזה, יש איזה סיפור בעריכות, בדיוק עברה איזה שרה, איזה משהו, בשביל להראות לרש"י מה זה אפוד. אבל יש איזה גם כי מספרים על רב חיים קנייבסקי, שהוא למד פעם, לא ידע איזה שרץ מה זה, פתאום הוא ראה את השרץ הזה. אז ליבי אומר לי, מספרים על הדברי חיים, הרבי מצאנץ, שפעם שאלו אותו, איפה זה כתוב? אמר, אני התורה ופה זה כתוב. יש דברים, ספרד דאורייתא, שהצדיקים שיש לנו רוח הקודש ודעת תורה, הם מבינים את זה מעצמם. הרש"י אומר, ליבי אומר לי, אני מבין, יש את הרגשה שזה מה שזה. שהוא חגור לו מאחוריו, זה לא בדרך כלל חגורה זה בא מלפניו, זה חגור לו מאחוריו. רוחבו כרוחב גביש, כמין סינר שקוראים פורצינט, שחגורות עשרות כשרוחבות על הסוסים. כך מסהו מלמטה שנאמר, ודוד חגור אפוד בת, למדני שהאפוד חגורה היא. מהלשון ודוד חגור רואים שהאפוד זה מי חגורה. אבל אי אפשר לומר שזה רק חגורה, ואי אפשר לומר שאין בו אל החגורה לבד, שהרי נאמר וייתן עליו את האפוד, ואחר כך ויחגור אותו בחשב האפוד. אז משמע שזה חגורה ביחד עם משהו. ותרגם אינקלוס במיין אפודה, למדנו שהחגורה זה החשב, חשב האפוד. למדנו שהחשב הוא החגור, והאפוד שם תכשיט לבדו, זה שם אפוד שהיה נפוץ, שחגורות עשרות, שזה היה מין סינר שבא מלמטה, שזה בא מאחורה. כן, אתה מבין את זה? זה לא כמו שאנחנו מכירים את הסינרים ששמים את זה מקדימה וחוגרים את זה מאחורה, זה בא הפוך. זה בא מאחורה וחוגרים את זה מקדימה. ויש בזה סודות. ואי אפשר לומר, אומר רש"י, שעל שתי הכתפות שבו הוא קרוי אפוד. הרי יש לזה שתי כתפות, כן? זה הולך פה שתי כתפות מלמעלה. אז ותגיד שזה רק חגורה ורק שתי כתפות, גם אי אפשר להגיד. שהרי נאמר שתי כתפות האפוד. רואים שיש אפוד ויש כתפות האפוד. אז רואים שזה גם כן סינר. זה לא רק הכתפות ולא רק החגורה, זה סינר שבא מאחורה, ויש לזה וחוגרים את זה מקדימה, וזה בא מלמעלה עם שתי כתפות האפוד. למדנו שהאפוד שם לבד, והכתפות שם לבד, והחשב שם לבד. אז מה זה בעצם האפוד? אז האפוד זה לא הכתפות, כי יש כתפות האפוד, וזה לא החגורה, כי יש החגורה של האפוד. מה זה האפוד בעצמו? זה הסינר שבא מאחורה. וכך אני אומר שעל שם הסינר של מטה, כוונה מאחורה, קרוי אפוד. למה זה נקרא אפוד? זה מלשון קישוט. על שם שעובדו ומקשדו בו, כמו שנאמר, ויפוד לו בו. והחשב הוא חגור שלמעלה ממנו, למעלה, לא למטה, למעלה יש החגורה. ובתוך החגורה קבועות הכתפות, והכתפות קבועות בו. זה מה שליבי אומר לי, ועוד אומר לי ליבי, שיש ראיה שהוא מין לבוש, זה לא רק סוד, זה באמת מין לבוש היה נפוץ בעולם גם כן, זה היה לבוש כזה. שתרגם יונתן ודוד חגור אפוד בת קרדות דבוץ, ותרגם כמו כן מעילים קרדותין. רואים שקרדות זה מעיל. על האפוד הוא אומר קרדות, ועל מעיל הוא גם אומר קרדות. אז רואים שהאפוד זה כמו מעיל, זה משהו לבוש כזה. איפה זה כתוב? במעשה תמר אחות אבשלום כתוב כי כן תלבשנה בנות המלך הפתולות מעילים, ושם תרגם יונתן קרדותין. אז רואים שקרדות זה לבוש, אז אם כן, אפוד זה גם כן לבוש, איזה לבוש זה? רואים שהאפוד זה מין לבוש שהיה נפוץ. ומעיל הוא כמין חלוק. מעיל זה חלוק.
וכן הקיטונת זה גם כמין חלוק. אלא מה ההבדל בין המעיל לקיטונת? אלא שהקיטונת סמוך לבשרו, ומעיל קרוי חלוק עליון. כמו עד היום, שאנחנו הולכים את ה, את ה, את ה, את החולצה, קוראים לזה קיטונת, קוראים לזה קיטונת. ושאנחנו הולכים את החליפה על זה, החליפה זה המעיל. הקיטונת היה צריך להיות עם כאלה, יש עניין, אתה רואה? החסדים, יש עניין ללכת עם לבן כזה, שחור לבן, והלבן שיהיה חלק. אבל פה רואים שהיה עניין שיהיה יפה, תשבץ, שיהיה לזה, משבצות. תשבץ, עשויים משבצות לנוי. בפשטות זה היה בשביל היופי. בוודאי שיש בזה סודות. והמשבצות, אומר רש, הם כמין גומות. העשויות בתכשיטי זהב למושב קביעת אבנים טובות ומעגליות. יש בתכשיטי זהב שיש שם גומות כאלה, ובשמה הגומות עשויות, לשים שם אבנים טובות ומעגליות. אז פה גם כי פה זה לא היה בשביל לאבנים טובות ומעגליות, פה זה היה סתם. כמו שנאמר באבני האפוד, מוסבות משבצות זהב. שם גם כן היה משבצות, שהיו שמים שם מה, את האבנים. שם זה היה משבצות של זהב, וזה מוסבות, מה שמים שם? את אבנים. ובלז קוראים אותו קסטנס, שזה כאילו קסטנס, שזה קסלח. אבל פה זה היה סתם לנוי. זה מה שרשי רוצה להגיד לנוי. שלא שהיו שמים משהו במשבצות. פה זה סתם היה ליופי. מצנפת, זה מצנפת, זה הכובע. כמין כיפת כובע שקוראים קופיה, הקפל. שהרי במקום אחר קורא למגבעות, ומתרגמין אל כובעין. אז אתה רואה שמצנפת זה כובע, כובע ישוע בראשו. ואבנט הוא חגורה על הכותונת. זה חגורה ששמים על הכותונת. חוץ מהחגורה שיש לאפות, אז על הדבר ראשון שמים את הכותונת, את החולצה, שמים את הכותונת, ועל זה שמים חגורה. ועל זה שמים את המעיל. ועל המעיל שמים את האפות. והאפות חגורה על המעיל, כמו שמוצאים בסדר לבישתן, ויתן עליו את הכותונת, זה דבר ראשון, ואחרי זה ויחגור אותו באבנט, ואחרי זה וילבש אותו את המעיל, ואחרי זה ויתן עליו את האפות. בגדי קודש, אומר רשי, מתרומה מקודשת לשמי עשו עשם. רשי לא מסכים להגיד שהבגדים בעצמם הם קודש, ורק הם יש להם את הכוח להכניס את אהרון הכהן ובניו למצב של הקדושה. זה גם נכון, אבל רשי בפשט לא מסכים להגיד שזה הפשט. רשי אומר, בגדי קודש הכוונה, מתרומה מקודשת לשמי עשו אותם. הרי התרומה היה צריך להיות לי לשמי לשם שמיים, תרומה מקודשת לשמי, מהכסף הזה יעשו את זה. למה רשי לא מסכים להגיד בפשט שבגדי קודש שעצם הבגדים זה קודש? אני לא יודע מה אומר הספתי חכמים, וקשה לרשי, תקרא לבגדי קודש. הרי לא אבי קודש, אלא אחר לבישתן. לפני שהכהן הבא שזה לא היה לזה קדושה. על זה פירש מתרומה. אני לא יודע, אבל בכל מקרה, אלי ואלי דיבר לוקים חיים, גם מה שרשי אומר שזה בא להגיד בגדי קודש, יכול להיות שזה משהו אחר. כי זה שעצם הבגדים זה קודש, ויש להם את הכוח, מה שדיברנו, זה כתוב כבר לפני זה, ועשית בגדי קודש. אמר פה הוא צריך להגיד עוד פעם בגדי קודש? פה הוא רוצה להגיד שזה דווקא מהכסף המקודש הזה שמי. כוח הפועל בנפעל, רק מכיוון שאנשים עשו את זה, נתנו את זה בכוונה טובה, זה קיבל את הקדושה. אחרת זה כוח הפועל בנפעל. אם אתה לוקח כסף במקור לא טהור, אחרי זה לא מקבל את הקדושה. כדי שיהיה את הקדושה, היה צריך להיות דווקא מתרומה מקודשת לשמי עשו אותם. והם ייקחו את הזהב, מי זה הם? אומר רשי, אותם חכמי לב שיעשו הבגדים, יקבלו מן המתנדבים את הזהב ותתחילת לעשות מן את הבגדים. והם ייקחו את הזהב, את התחלת, ואת הרגמה, את הלת השני ואת השש. דיברנו כבר בפרשת תרומה, כתוב ויקחו לי תרומה. כולם שואלים, היה צריך לכתוב, ויתנו לי תרומה. יש איזה, הספרים אומרים, שמי שיודע, אתה יודע, בטח המקדש את האישה או כדומה, אז מי צריך לתת כסף? הוא. אבל יש מצב, אתה יודע, אם זה אדם חשוב, הוא יכול לקחת. כי זה, אדם חשוב לא לקח מכל אחד. זה שהוא מוכן לקחת ממנה, היא נהנית, הרב לוקח ממני כסף. זה לא כמו הרבנים של היום שלוקח מכל אחד. פעם אנשים חשובים לא לקחו מכל אחד כסף. הוא לוקח ממני כסף, אז הוא נותן לה הנאה. אז זה נקרא כאילו הוא נותן לה. אז אומר, כביכול הלכת כמה וכמה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא מוכן לקחת מאיתנו. הוא לא לוקח מכל אחד, אז בעצם הוא לא לוקח, הוא נותן לנו. ולכן ויקחו לי תרומה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו ואנחנו מקבלים. ככה זה כתוב בספרים, בספרי דרוש. באמת בזוהר הקדוש יש משהו מעניין, שבפרשת תרומה כתוב ויקחו לתרומה מאת כל איש, גם מהערב רב.
אבל בפרשת ויעקל, שמשה רבנו מעביר את המסר, אומר רק קחו מאיתכם, רק מעם ישראל ולא מערב. אומר ויעקל משה את כל הדת בן ישראל, אף פעם לא מוצאים את הלשון הזה ויעקל משה. הוא אומר, עשה את זה בשקט ככה, לא לפגוע, וזה היה דבר חשאי, שהערב רב לא היו באסיפה הזאת. ויעקל משה, זה הכוונה קהילה, מה שעשו קהילות בחוץ לארץ עם האורתודוקסיה ואנלוגים, ההפרדה שעשו, התפרדו מאנלוגים, קהילות, יזדו קהילות. למה זה נקרא קהילה? אז אני אומר, זה מוצאים את זה בתורה בפירוש בזור הקדוש. ויעקל משה, זה הכוונה, אומר, הזור הקדוש, להתפרד מהערב רב. תשארו עם הבניינים שלכם והכל, אנחנו פותחים לבד. זה היה ויעקל משה, כדי שהמשכן יהיה על תרת הקודש. אומר, לפני העגל, לא היה בעיה לקחת מהם. אבל אחרי שהם עשו את העגל, מעכשיו אין קשר. המשכן ויעקל משה, קהילות נפרדות, קהילה נפרדת, שיהיה על תרת הקודש, ללא שום קשר מהערב רב. אז עכשיו, אז ויקל משה את כל הדת בן ישראל, ואמר, אוקיי, עכשיו ככה, אז באמת, באמת רשי סובר שתרומה תצווה אין מוקדם מאוחר בתורה, וזה היה אחרי העגל. אבל למעשה הראשונים באזור הקדוש לא אומרים ככה, ואומרים שזה כן נאמר על הסדר, ותרומה תצווה זה נאמר במם יום הראשונים שמשה רבנו היה בשמיים, ושם באמת כתוב מעט כל איש גם הערב רב, אחרי זה פשט ויקל אמרו, לא, קחו מאיתכם רק עם ישראל. כי אז התברר שהם לא גרי צדק, הם רק מפרים, וקשה גרים לישראל כספחת. עכשיו, אז אני הסברתי ככה, ויקחו לי תרומה, מה זה ויקחו? ויקחו, אני הסברתי, היו גבאי צדקה. יש אנשים רוצים לתת, אבל אין לו כוח לבוא לתת. צריך מישהו, אבל הוא מחכה שמישהו יבוא אליו, ואז הוא יוכל לתת לו. על זה היו גבאי צדקה, שעליהם נאמר ויקחו לי תרומה. הגבאים ייקחו את התרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו. אבל אין לו כוח לבוא, אז הגבאי צדקה ילכו עליהם ויקחו את הכסף מהם. לפי זה מאוד מובן למה שכתוב ויקחו ולא ויתנו. עכשיו, אז אמרתי בדרך צחות, רש"י אומר ויקחו לי לשמי. מה זה לשמי? שהגבאים לא ייקחו אחוזים. אפילו שסתם ככה שלוקחים אחוזים זה לא כזה נורא, אבל פה במשכן צריך להיות על תרת הקודש, צריך להיות נטו לשם שמיים, ואסור שיהיה אחוזים. ויקחו לי לשמי. אז מי הגבאי צדקה? הם, בצלאל, בכל החבר'ה האלה. הם שצריכים לבנות את המשכן, הם בעצמם הגבאי צדקה. והם ייקחו את הזהב ואת התכלת והכל. למה הם צריכים בעצמם להיות הגבאי צדקה? אומר רב חיים מוולוז'ן, כי הם היו צריכים להרגיש איזה כסף ניתן בכוונות יותר טובות. צריך לעשות את הארון, את הזה. איפה יש יותר כוונות? עושים זה דברים יותר קדושים. איפה יש פחות כוונות טובות? עושים לזה דברים פחות קדושים. ויש, אני שמעתי בבלז, בחסידות בלז בירושלים, יש שם בניין גדול שעשו שם. יש שם שירותים, להבדל שירותים, מאוד יפים. למה? זה נתנו אנשים חללי שבת. והאדמו"ר מבלז אמר, לא רוצה לנותנם, יעשו מזה שירותים. אז הדברים הקדושים צריכים שיהיה על תרת הקודש, דברים יותר חיצוניים. יש איזה סיפור על הרב מרוז'ין, היה כסף שהיה זורק. הרב מסתנה גם כן. אז לכן זה מה שכתוב פה, והם ייקחו, הם יודעים, רק הם צריכים, יכולים לקחת, כי הם יש להם את ההרגשה לדעת עם כל דבר להרגיש בזה ומה לעשות עם זה. בזה אני מסיים. ככה היה הרב מסתנה, היה יושב עם הכסף בלילה, היה לו הרגשה גדולה בענייני כספים, להרגיש כל כסף מאיפה זה מגיע, היה כסף שהיה זורק, והיה כסף שהיה לוקח לעצמו, היה כסף שהיה נותן לתלמידי חכמים, והיה כסף שנתן לסתם עם חנשים. זה הצדיקים שיש אתם את הרוח הקודש, מרגישים כוח הפועל בנפעל, מרגישים כל כסף מה זה. השם יעזור שנזכה להיות על תארת הקודש, ושיהיה הכל ויקחו לי תרומה, להרגיש ומה מותר ליהנות ומה לא. השם יעזור שנזכה לכל הישועות.